ערב טוב לכל המאזינים. בעקבות שתי ההרצאות הקודמות שהעליתי לפני כן בערבים הקודמים, אני רוצה להשלים את התמונה. אנחנו דיברנו על כל העניין של סדר עולמי ואיך זה מתקשר גם למהלכים שמתרחשים היום ואיך זה מוביל לכיוון אחרית הימים, לגאולה השלמה. היום אני רוצה לדבר על משיח בן דוד, כיצד בעצם, מהם המהלכים, איך הוא נלחם בסדר העולמי ומהם המהלכים, מה שנקרא punch line, איך אנחנו מגיעים לנקודה שבה המאבק הזה בין הסדר העולמי לבין משיח בן דוד מוכרע. למעשה, אם מסתכלים בספר במדבר, פרשת בלק, אני אקריא את הפסוקים, אבל לפני כן בלק, מלך מואב, קורא לבלעם שהיה יועץ של פרעה, וכפי שבעבר, מי ששמע את ההרצאות שלי אז הבין שבעצם גם פרעה וגם נמרוד הלכו באותה הדרך של הבה נבנה לנו עיר ומגדל או הפירמידות, ובעצם מי שלחם נגדם זה היה משה רבנו נלחם נגד פרעה, ואברהם אבינו נלחם נגד נמרוד לפני כן, והנה פרעה מנוצח על ידי משה רבנו, והוא מוציא את עם ישראל מעבדות ממצרים, וכאן בלק מלך מואב שמתיירא מאוד ממה שהוא רואה, הולך וקורא לבלעם שהוא היועץ של הסדר העולמי הקדמון, מה שנקרא, של פרעה מלך מצרים. והוא גם אז זה היה בבחינה של איזה הבה נתחכמה לו, בוא נציב נורות לד חכמות והבה נתחכמה לו, והקדוש ברוך הוא מושיע את ישראל. אבל בלק שולח לבלעם כדי שיבוא לקלל את ישראל, ובלעם לא מצליח לקלל. הקדוש ברוך הוא הופך את הכללה לברכה, בעזרת השם גם בדורנו הכללה תהפך לברכה, והצרה תתהפך מרעה לטובה, כי יד צרה אל יעקב, ממנה דייקה יבשע. אני רוצה לומר לכם שבלעם עומד על ההרים ומנסה להקריב קורבנות כדי לרצות כביכול את הקדוש ברוך הוא ולנסות לנצל את ההזדמנות לקלל את ישראל. ואגב, זה אחד מהדברים שאנחנו רואים, אנחנו חייב כל אדם לזכור בכל יום, יציאת מצרים והשבת והמן ומעשה עמלק ומה שיצאו בלק ובלעם לעשות לאבותינו למען דעת צדקות אדוני. למעשה זה אחד מהדברים, 10 דברים שצריך לזכור אותם כל יום. את מעשה העגל, כן, ואת מעשה מרים הנביאה שדיברה לשון הרע על משה ולמה נברא פה לאדם ואיך היא נענשה על זה. כן, בחירת ירושלים תיבנה ותיכונן, כי הקדוש ברוך הוא נותן לנו כוח לעשות חיל. אז למעשה יש 10 דברים שצריך לזכור אותם כל יום, והנה בא בלעם ונושא את משלו ובא לקלל את ישראל, והשם מתוך גרונו הופך את הכללה לברכה. ובואו נראה מהי הברכה. דווקא מכיוון שהוא כל כך רוצה לקלל את ישראל, מעומק הכללה שהוא רוצה להשמיד אותם גם למטה וגם למעלה בשורשם העליון, לכן הקדוש ברוך הוא מברך את ישראל והופך את הברכה לברכה נוראה גם למטה וגם למעלה, ולמעשה הוא מדבר על אחרית הימים ועל משיח בן דוד. בואו נראה את הפסוקים. וישא משלו ואומר נאום בלעם בנו באור, ונאום הגבר סתום העין, נאום שומע אמרי אל ויודע דעת עליון, מחזה שדי יחזה נופל וגלוי עיניים, הראינו ולא עתה. כן? אז עכשיו בלעם רואה, אבל הוא רואה לאחרית הימים, הראינו ולא עתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל, ומחץ פעתי מואב וקרקר כל בני שת. כאן מתנבא בלעם על אחרית הימים, על ימים רחוקים. הראינו ולא עתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב. אתם יודעים, אומות העולם מדברים על איזה ניבירו, על איזה כוכב, פלנט אקס, וכולם שואלים, זה אמיתי, זה לא אמיתי, זה בדיחה. אני רוצה לומר לכם דבר אחד,
במקורות שלנו, מקורות חז"ל, יש כזה דבר, אבל הכוכב הזה, קוראים לו כוכב יעקב. הכוכב יעקב זה לא כוכב שאנחנו צריכים להתיירא ממנו. ההפך הוא הנכון, זה כוכב שמתגלה באחרית הימים, כפי שאומר הגאון מווילנה, רבי הלל משקלוב בכל התור, שמביא את דברי מורו ורבו, הגאון מווילנה, שאומר שבימות מלך המשיח יתגלה כוכב העשירי. כוכב העשירי מסמל את המלכות. יראה הכוכב העשירי, כפי שאתם יודעים, או חלקכם לפחות יודע, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ב10 ספירות, ב10 מאמרות, כי עם ישראל קיבל 10 הדיברות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. מלכות זה הספירה העשירית. באחרית הימים מתגלה הכוכב האחרון, הכוכב האחרון ב10 הספירות, כוכב המלכות. אז אומות העולם מפחדים ממנו, ויש להם סיבה מאוד מאוד טובה לפחד ממנו. אבל לא לנו. הכוכב הזה קוראים לו כוכב יעקב, ולמעשה כבר בלעם מתנבא, ודברים כתובים מפורש בתורה. הראינו ולא עתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב, וקם שבט מישראל, ומחץ פעתי מואב, וקרקר כל בני שת. נכון, הוא מדבר על מלך המשיח. אבל יש לו כוכב למעלה. זה הכוכב הזה שנקרא כוכב יעקב. אין ספק שהסדר העולמי צריך לפחד ממנו. אין ספק שהם גם יודעים מה לפחד. אי הוא לא חזי, האדם לא רואה, מזלו רואה. אין ספק שהסדר העולמי, כשהוא אילומינטי או הקבל או הפרימייסון, הבונים החופשיים, שכל חוכמתם היא בעצם חוכמת מצרים העתיקה, מצרים הפרעונית. כמו שבמצרים פרעה ראה את הכוכב, הוא ראה בכוכבים, ראה במזלות שעתיד מושיעם של ישראל לבוא ולגאול את ישראל. אין ספק שגם הם עקום עובדי כוכבים ומזלות, ויש להם את העבודות זרות שלהם ואת כשפי מצרים העתיקה, שגם כן רואים את אותו כוכב עשירי ומתבעלים ומפחדים ממנו. אבל יחתו המה, אנחנו מאותות השמיים, כן, המה יחתו, אבל אנחנו לא צריכים לפחד. זה פסוקים מפורשים שעם ישראל לא צריך לפחד מאותות השמיים. אנחנו לא עובדי כוכבים ומזלות, לנו אין פחד מכוכבים ואין פחד ממזלות, ולמעשה אנחנו מעל הכוכבים, מעל המזלות. דרך כוכב מיעקב וקם שבט בישראל, מחץ פעתי מואב, קרקר כל בני שת, והיה אדום ירשע, והיה ירשע שעיר אויביו, וישראל עושה חיל. פסוקים מפורשים. וירד מיעקב, והאביד שעיר מאיר. וירא את עמלק, וישא משלו ויאמר, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. רבותיי, אידיאולוגיה של הסדר העולמי היא אידיאולוגיה של עמלק. עשיו זה יותר הנצרות. עשיו, כפי שהוא מנסה להיאבק עם יעקב אבינו ומנסה לרמות את אביו, הוא רוצה להיות בצד הקדושה. ובאמת, ראשו של עשיו נקבר במערת המכפלה, כי הוא רצה שמה שיקרה במרכבה העליונה זה שהוא רצה להיות חלק מהמרכבה, לא רוצה שיש 4 רגליים לכיסא, אז יש את אברהם, יצחק ויעקב ודוד. הוא לא רצה שיהיה יעקב שם, הוא רצה שיהיה אברהם, יצחק, עשיו, וימח שמו שם זכרו אותו האיש. אז למעשה, כן, היו לו כוונות להשתרש בקדושה. ואיך אומר בעל הטורים, ויאבק איש עמו העלו אבק עד כיסא הכבוד. המאבק בין יעקב לשרו של עשיו זה היה עניינים של כיסא הכבוד. עניינים של, לכן עשיו זה דבר אחד, זה קליפה אחת לפני עצמה. הקליפה השנייה זה קליפת עמלק, וכאן הסמיכות שבה מדובר על מלך המשיח דרך כוכב מיעקב, ומיד אחרי זה וירא את עמלק וישא משלו ויאמר ראשית גויים עמלק ואחריתו עדי עובד, מלמד אותנו שאותו כוכב, אותו משיח בן דוד, אותו כוכב מיעקב, הוא בעצם יעביד את עמלק באחרית הימים. ואחריתו עדי עובד, הוא בעצם זה שינצח את הסדר העולמי החדש. צריך לדעת דבר אחד, יש קרב גדול בהיסטוריה, שכולם צריכים להכיר אותו. הקרב הזה הוא בין ראשית
לראשית. ראשית גויים עמלק. כן? כפי שכתוב כאן, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. ועם ישראל גם כן נקראים ראשית. ראשית תבואתו. על ישראל כתוב, וישראל עושה חיל. לא כתוב עליהם, כפי שכתוב על עמלק, ואחריתו עדי עובד. ישראל עושה חיל, זה מה שכתוב על אחרית הימים. לכן יש פה קרב בין ראשית דקדושה, שזה עם ישראל, ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, כל אוכליו יאשם ורעה תבוא עליהם, פסוקים מפורשים. לעומת זאת, יש את ראשית של הטומאה, שזה בעצם ראשית גויים עמלק, והראשית הזה נאבק בראשית הזה. ראשית קדושה, שזה עם ישראל, וראשית הטומאה, שזה עמלק, ובאמצע, בתווך, נמצאים 70 אומות, 70 שרים. למעשה, עמלק רוצה לנתק את כל האנושות, את כל ה-70 שרים של 70 אומות, ולקחת אותם לאן? עמלק קוראת ברית עם השינדלתים, הוא קוראת ברית עם השדים. הוא רוצה לנתק את הבריאה מהבורא, ולנטרל את אלוקים משליטה בתודעה האנושית. זה מה שהוא עשה כשעם ישראל יצא ממצרים. כן? אנחנו תמיד יודעים איך מזהים את עמלק, תמיד אשר קרחה בדרך, תמיד בדרך לכונן ממלכה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, כשעם ישראל יוצא ממצרים כדי לכונן ממלכה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, אשר קרחה בדרך, ויזנה בך את כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים. הוא רוצה תמיד, אומרים לנו חז"ל, אלה שמסתרחים מאחורנית והם עייפים ולא ירא שמיים וכבר עייפים מהדרך, הוא בא והוא לוקח את הברית, קוצץ להם את הברית וזורק את הברית כלפי מעלה, ואומר אין ברית בין אלוקים ואדם, אין ברית בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא ובין האנושות. כי עם ישראל הוא בעצם אתם עדיי, אנחנו העדים, אנחנו נקודת החיבור בין אלוקים ואדם והאנושות. ואנחנו מחברים את האנושות כולה אל האלוקים, ורק דרכנו. אנחנו עמדנו במעמד הר סיני, לנו הייתה התגלות לאומית, אז אתם עדיין נאום השם ואני כן. ולכן בא עמלק שכל האידיאולוגיה שלו זה לנתק את הקשר בין אלוקים ואדם, והוא רוצה לחבר אותם לשינדלתים, הוא רוצה לחבר אותם לחיצונים, תקראו לזה איך שתרצו, חוצנים, חיצונים. אבל עם ישראל רוצה להציל את האנושות. רוצה לתקן עולם במלכות שדיים. הוא רוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא על כל האומות. והשם למלך על כל הארץ, ביום ההוא השם אחד ושמו אחד. הוא נאבק עם עמלק שדוגל בכפירה ואתאיזם ומושך לכיוון ניתוק מאלוקים, ניתוק הבריאה מהבורא. עם ישראל רוצה לחבר את הבריאה כולה ואת ה-70 אומות לקדוש ברוך הוא ולתקן עולם. ולמעשה הקרב הזה בין ראשית לראשית מוכרע על ידי מלך המשיח. אנחנו רוצים לראות לרגע את העניין הזה של אותו כוכב שמדברים עליו ודיברו עליו, וחלק מהאנשים חושבים שזה הזוי או שזה בא ממקורות חיצוניים. זה נכון שאומות העולם גם יודעים לראות. גם להם יש את מעשה הכשפים שלהם ואת המגידים שלהם ואת המדיומים שלהם, אבל לא משם, אלה לא המקורות שלנו. אני רוצה לגשת למקורות חז"ל ולהראות לכם את המהלכים. דבר ראשון, הספר הראשון שאני רוצה להראות לכם, זה ספר יקר מאוד, ספר שהיה הספר הראשי לענייני קבלה באשכנז, ספר נקרא ספר עמק המלך, אולי להראות לכם המאזינים את הספר הזה, של הרב נפתלי בכרך, אתם רואים את זה, עמק המלך. הספר הזה היה ספר קבלה החשוב ביותר באשכנז במשך הרבה שנים. בספר הזה כותב הרב נפתלי בכרך שהוא נחשב לאחד מגורי הארי, וזהו סוד בפרוח רשעים כמו עשב יציצו כל פועלי אבן להישמדם עדי עד. הוא בא להסביר לנו סוד. ואיזה סוד? את הסוד שכתוב בספר תהילים, שהרשעים פורחים, שהסדר העולמי גדל, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. כל אותם רשעים שעושים אבן, שפועלים נגד האנושות, עושים פשעים נגד האנושות, רוצים לדלל את אוכלוסיית העולם ולשלוט ולהכניס לעבדות. מה הקדוש ברוך הוא זומם להם? הרי הוא הקונספירטור היותר גדול מכל הקונספירטורים האחרים, והוא רוכב עליהם ועל כל המגמות ועל כל המחשבות האנושיות, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם.
ולא דרככם דרכי, כי גבהו דרכי מדרככם, כי גבוה השמיים על הארץ, אמר השם. אז אם זה כך, אנחנו יכולים להבין לרגע, בואו נראה, ושלהוביתה הזו, הוא כותב מביא את הזוהר בספר במדבר, דף קפ"ה עמוד א', ושכתוב שם, שלהובה דמלכו שמיא נפק והעלאת והחריב כולה. והשלהבת הזה היה שורף כל אחיזתם וחרב והרס כל בניינם, והוא דוגמת השלהוביתא דאשה היוצאות מתחת כיסא הכבוד, היוצאות מרגליהם מתת וכו'. אבל הוא אומר כך, השלהבת הזאת, ישנה שלהבת שתתגלה בשמיים, כן? משליחם לנוקבה דתהום הרבה, משליך את הרשעים באחרית הימים, ישנה שלהבת שתתגלה בשמיים. השלהבת הזאת תתגלה בשמיים, היא תשליך את כל הרשעים לתהום רבה. כי הנה אויביך יאבדו, יתפרדו כל פועלי אוון. בואו נקרא את זה לרגע ושימו לב, בזוהר בראשית פ"ב חלק א', כן, דף ראשון, עמוד א'. ועל אותו העת רצון כיוון האריז"ל להביא הגאולה שהיא עת זמיר העריצים מן ארץ החיים. אומר הזוהר בספר דברים רפ"ד עמוד א', שנשלחים האויבים לתהום רבה, והשלהוביתא הנזכרת היא מזומנת להחריט ולהחריב את מלכות ישמעאל ומלכות אדום בעת הקץ. והיא השלהוביתא התלויה בין השמיים והארץ, בין שמיא וארעה. ויעמוד כן ברקיע 40 יום בצד צפון. ויעשה מלחמה עם כוכב שנאמר עליו דרך כוכב מיעקב, והאביד שעיר מעיר רומי, מעיר עשיו. אם אתם תעיינו בספר אתם תגלו שבגלל חסרונות הש"ס, אז במקום לכתוב את השם רומי, אז זה כתוב באדבש כדי לחסות בגלל הצנזורה. אז ג' פ' י' מ' סופית, וזה רומי באדבש. על ידי השלהבת הזאת. וזה לשונו. הרי מה יש ברומי? ותיקן. מה יש בוותיקן? סליחה, אבל שם זה המעוז של האילומינטי. אם זה מסדר הישועים בוותיקן. וכמובן המסדר השחור של לויולה. שהם בעצם מראשי הסדר העולמי החדש. וזה לשונו בפרשת שמות, דף ג' עמוד ב', כן, עלה ב' בסופו. כדין יתאר חד כוכבה באמצע הרקיע, ואחרית הימים יתעורר כוכב אחד באמצע הרקיע. כגוונה ארגוונה, בגוון ארגמן. ארגמן, אדמדם, ארגמן, טיפה יותר אדום מאדום. להיט ונציץ ביממה לעיניהון דכל אלמה. אל תחשבו שמדובר פה באיזה מיסטיקה נוראה. מדובר פה בכוכב שיראה לעיני כל העולם. שימו לב, לעיניהון דכל אלמה. הוא יתלהט ויתנוצץ ביום לעיניהם של כל העולם. ויקום חד שלהובה דאשה מסתר צפון גו רקיע, ופתאום במקביל לאותו כוכב שמתגלה במרכז הרקיע, יש לנו שלהבת אחת שהיא מתגלה, אותה שלהבת אש מתגלה בצפון הרקיע, ויקום דה לקבל דה 40 יומים. הם יהיו שניהם אחד לצד השני בשמיים, אחד לקראת השני במשך 40 יום, והתבעלון כל בני אלמה. לסוף 40 יומים, אחרי שהם כאילו מתקדמים אחד לקראת השני במשך 40 ימים, יגיחון קרבה, כוכבה ושלהובה לעיניהן דכולה. התרחש קרב נורא בשמיים, בין השלהבת לבין אותו כוכב, כוכב יעקב. זה כוכב של, כפי שאמרתי, כוכב של מלך המשיח, כפי שאמרתי, יש סיבה טובה לסדר העולמי להיבהל מסיבה אחת, כיוון שאתם יודעים, הם עובדי כוכבים מזלות, הם רואים כוכב, והכוכב הזה זה הכוכב העשירי, כוכב המלכות, שבעצם הוא כוכב יעקב, שבא לערוך קרב עם הרשעים
ואנחנו נראה פתאום קרב בשמיים בין אותה שלהבת שמגיחה מצד צפון לבין אותו כוכב שמתגלה במרכז הרקיע, והתפשט ההוא שלהובה בעיקיל דאשה, והתפשט ההוא שלהובה בעיקיל דאשה, השלהבת הזאת התפשט בעיקוד האש מסיטרה צפון גו רקיע, ועכשיו למבלע ההוא כוכבה. זה היה כזאת התפשטות כזאת של אותו שלהבת שהיא תחשב לבלוע את אותו כוכב. וכמה שליטים ואומיה ועממים התבהלו מהי, והרבה שליטים ואומות ועמים ייבהלון ממה שהם יראו, מהי. כדין הסתלק ההוא כוכבה לסתר דרום, הכוכב הזה ממרכז הרקיע נשמט לצד דרום, ואגב דרום תמיד מסמל את החסד. הצפון תמיד מסמל את מידת הדין. כפי שנאמר, מצפון תיפתח הרע. אין מדובר רק על צפון של בבל, כפי שבבל החריבה את בית המקדש, אז בכתובים, בת הבית הראשון, בנבואות מדובר על צפון, מדובר על בבל שהיא גם מזרחית וגם טיפה צפונית לארץ ישראל, אבל פה מדובר על צפון ממש, קחו מצפן, שימו מצפן, צפון תיפתח הרע. אחרית הימים, אבל גם בבית המקדש אנחנו יכולים לראות שהשולחן היה בצד צפון. הרוצה להעשיר יצפין בתוך הקודש. אבל המנורה שהיא מסמלת את החיבור ואת האור ואת החוכמה, אז הרוצה להחכים ידרים. כן, אז זה מסמלת גם כן את עכשיו הכוכב הזה נשמט לצד דרום, וישלוט על ההוא שלהובה. הוא ישלוט על השלהבת הזאת של הגבורות, והתמתקו מצד דרום החסד. ויבלע, הכוכב הזה יבלע זער, התבלע זער ברקיע מקמע הכוכבה. האש, השלהבת אש הזאת תתבלע לאט לפני הכוכב הזה. עד אליי יתחזה כלל. עד שהשלהבת הזאת תתבלע ולא תראה כלל. וזהו שנאמר, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בם ואכלום. ולא יהיה שריד לבית עשיו, כי אדוני דיבר, כפי שכתוב בעובדיה, פרק א', פסוק י"ח. יתברך השם לעולם אמן ואמן. כך מסיים עמק המלך הרב נפתלי בכרך בשער י"ד, חלק ב', את ההסבר שלו. אבל צריך לדעת שהדרשה הזאת, וכולנו נשאל, אז מאיפה לקח עמק המלך את הדברים? האם הוא אולי שמע ביוטיוב לפני 300-400 שנה שיש איזה כוכב שנקרא פלנט איקס? התשובה היא ממש לא. הוא לקח את זה מדברי רבי שמעון בר יוחאי, דברי הזוהר, ואולי באמת כדי שאנחנו נראה את הדברים, אז בואו נראה את זה בפנים, תוך הזוהר. רבי שמעון בר יוחאי מדבר על זה. מדבר על אחרית הימים. רבי שמעון זקף ידוי, בספר שמות, דף ז' עמוד ב', הלאה, מסביר רבי שמעון בר יוחאי את העניין בכללות, ובמקום אחר אנחנו נראה שוב פרשת וירא, נותן עוד פרטות, ואני אתייחס לשני המקורות הללו. נראה את המהלכים. מה אומר רבי שמעון? לא מה אני אומר, לא מה יצחק אומר ביוטיוב, לא מה דוד אומר ביוטיוב, ולא, אלא מה רבי שמעון בר יוחאי אומר. בואו נלך צעד צעד, אנחנו אנשי אמונה, אנחנו נאמנים עלינו דברי רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו יודעים דבר אחד, שרבי שמעון בר יוחאי אמר, בהאי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הסיפור של רבי שמעון בר יוחאי, הרי הקיסר הרומי רודף את רבי שמעון בר יוחאי. ורבי שמעון בר יוחאי בורח למערה עם בנו. ושם מכין אורו של משיח, את אור הגאולה, את ספר הזוהר, את הרזים והרזים דרזים של התורה הקדושה. ולמעשה שם מתגלים אליו כל מלאכי מרום ונשמות מעולמות ואבות הקדושים, ומגלים לו את דברי הזוהר. אליהו הנביא. רבי שמעון זקף ידוי. רבי שמעון זוקף את ידיו בתפילה על אריכות הגלות,
ובכה ואמר, וי מן דהזדמן בהאו זימנה, אוי למי שהזדמן בזמן ההוא של ביאת המשיח. טוב, אפשר להבין למה. בתקופה של מלך המשיח יהיו גם חבלי משיח, וכשיש לידה, יש צירי לידה. צירי לידה הולכים ומתגברים, ואם ראית דור שהצרות מתגברות בו כנהר, ובאות, כן, אחת אחרי השנייה, חכה לו, כך אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, פרק חלק. וזכאה חלוקה, מן דהזדמן והשתכח בהאו זימנה. מצד שני, זכות היא חלקו של מי שהזדמן וימצא באותו הזמן. ומפרש, מצד אחד, וי מן דהזדמן בהאו זימנה. מצד אחד, אוי למי שהזדמן בזמן ההוא. למה בגין דקד יהי קודשא בריחו למפקד לאיילתא, לפי שכשיבוא הקדוש ברוך הוא לפקוד את האיילה, האיילה הכוונה היא את השכינה הקדושה. שתדעו שכשעם ישראל יצא לגלות, אז לא רק עם ישראל יצא לגלות, גם השכינה הקדושה יצאה לגלות. איך כותב הפתח אליהו הנביא, אנט חשיבת עד כנסת ישראל, חשבת שדמיומה להתחרב במקדשה, שמיום שנחרב בית המקדש, עלנה בבית הדילי, עליתי לבית שלי בגבהי מרומים, כן? לאו הכי, לא כך, אלא שכינתה בגלותה, כן? אנט חשיבת דמיומה להתחרב במקדש עלנה בבית הדילי, לאו הכי, כל זימנה דאנט בגלותה, שכינתה בגלותה. כל זמן שכנסת ישראל, כמו כל זמן שעם ישראל בגלות, השכינה בגלות. היא סובלת את צער גלות השכינה יחד עם עם ישראל. וכאשר יבוא הקדוש ברוך הוא לפקוד את האיילה ואת השכינה הקדושה, לפדות מן הגלות, יסתכל מן אינון דקיימי בהדה, הוא יסתכל בכללות, מי הם אותם העומדים עמה, מי הם אותם הצדיקים שנמצאים לצד השכינה, בכל אינון דמשתכחי עמה, ויסתכל בפרטות בכל אלו שימצאו עמה, בכל עובדוי דכל חד וחד, ולא ישתכח זכאי. הוא יסתכל בכל המעשים של כל אחד ואחד, כדי לראות אם הם עומדים לצד השכינה הקדושה, ולא ימצא מי שיהיה צדיק, זכאי וצדיק. דכתיב, והביט ואין עוזר. כמו שכתוב, והסתכלתי אם יש זכויות בישראל, שיהיה עזר וסעד אל הגאולה, ולא מצאתי בהם זכות. וכמה אקטין על אקטין לישראל, ואז כמה צרות על צרות יהיו לישראל. אבל מצד שני, זכאה מן דהזדמן והשתכח בהאו זימנה. אשרי מי שהזדמן בזמן ההוא. למה? בגין דהאו דהתקיים בהאו זימנה במהימנותה, לפי שמי שיהיה בזמן הזה וישמור על כוח האמונה, וישמור את האמונה שלו ואת הביטחון והאמונה בהשם, יזכה לאו נהירו דחדווה דמלכה, יזכה לאור ההוא של שמחת המלך ברוך הוא, שאז ישמח השם במעשיו. ועל הזמן הזה כתוב, וצרפתים כצרוף את הכסף, פירוש שצרוף את ישראל, להסיר מהם את השיגים, כמו שמצרפים את הכסף. רצה לומר, אביא עליהם צרות, לחלות מהם את הפושעים ואת המורדים. אותה יהיו בעם ישראל פושעים ומורדים. אותם הפושעים והמורדים מעם ישראל, זה יהיו אנשים שהצטרפו לסדר העולמי. זה ערב רב שהצטרף לאידיאולוגיה של הסדר העולמי. שיבגוד בצור ישראל ובעם ישראל ובאינטרס של העם היהודי, והוא יחבור לאותם פושעים. אבל כדי להוציא את אותם פושעים ומורדים, שהם בעצם פושעים לא רק נגד עם ישראל, נגד האנושות כולה. ואז כתוב, ובחנתים כבחון את הזהב, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. איך צורפים כסף? מתיחים אותו. כשמתיחים אותו, הוא הופך להיות נוזלי, מוציאים את הנקודות השחורות, מוציאים את הפושעים ואת המורדים, ואז הכסף הזה הוא מזוקק לארץ שבעתיים. ואפשר לקחת אותו ולעשות ממנו גביע לקידוש ולהבדלה בין ישראל לעמים, כמו שאנחנו עושים. אבל הקדוש ברוך הוא צריך להוציא את הפושעים והמורדים. לכן שימו לב, פחד זה כמו אש. והקדוש ברוך הוא משתמש בחרדה הזאת ובפחד הזה כדי לצרוף אותנו, כדי להתיך אותנו, כדי להסיר מאיתנו את הפושעים והמורדים. כפי שגם הזכרתי בפעם הקודמת,
אמרתי שבארץ ישראל באחרית הימים יהיה פחד גדול. הפחד יהיה אולי הגדול ביותר מכל העולם, דווקא פה. אבל דווקא פה תהיה הצלה. לא אם אתם יודעים, כשיש סערה, אז אין הסערה, זה המקום הבטוח ביותר להיות בו. למעשה אין הסערה, זה ארץ ישראל, ואין הסערה, זה ירושלים. כי גם הסדר העולמי רוצה את ירושלים כבירת הסדר העולמי. הם רוצים לנצח את הדתות, את העיר הדתות, את ירושלים שהיא מקודשת לשלושת הדתות, כביכול במגרש הביתי, ושם לכונן את בירת הסדר העולמי, ומכאן לעבור את ירושלים לבינלאומית, ומכאן לשלוט על כל העולם. יגר השם בך השטן הבוחר בירושלים, הלא זה אוד מוצל מאש. ושמתי ירושלים סף רעל, אומר הנביא זכריה, לכל האומות. אז כל האומות, מה זה כל האומות שאומר הנביא זכריה? אבל כל האומות. כן, הוא אומר כל, את המילה כל. פשט הוא ש70 אומות, 35 אומות כביכול שורשים, שמצד המזרח, שהם הערבים והמזרחיים, ו35 אומות שהם בעצם המערביים, הם יחברו יחד, בסדר עולמי, לבוא על ירושלים למלחמה. ובחנתים כבחון את הזהב, ואז הקדוש ברוך הוא יבחן אותנו, כי אז יהיו מלחמות. המלחמות הללו יטלטלו, כפי שאמרתי, הגמרא אומרת את זה במסכת יומא, שאמר רבי יהודה שעתידה רומי ליפול לפני פרס, ואמר רב עתידה פרס שתיפול לפני רומי, וזה ייראה כאילו, זה יהיה טלטלה. לא שזה צודק וזה לא. הם שניהם צודקים, כל אחד נותן רק חלק מתוך התסריט. תשלימו, אז יהיה טלטלה כזאת של, כמו שלוקח את הרשת ומנער אותה ימינה ושמאלה, הקדוש ברוך הוא ינער, אדם שאוסף זהב במקום שיש אבני זהב, ולוקח את החול, שם את הכל בתוך הרשת עם החול ואבנים, וככה מתחיל לנער. אז פעם אחת האסלאם מנצח, ופעם אחת הנצרות תנצח, והסכסוך הזה שיסכסך אותם הקדוש ברוך הוא, את הסדר העולמי כאן, בסופו של דבר על רקע דתי, הם התחילו לחלות אחד את השני, אבל ברגע שפתאום האסלאם ינצח, יהיו אנשים שהחליטו, אולי זה האמת, ואז פתאום הצד השני, זה יתהפך לצד השני, ואז יהיו אנשים שיגידו, טוב, אז אולי זה האמת, וכך הקדוש ברוך הוא מנפה את הפושעים החוצה, אבל לא רק אותם, אלא בעצם יהיו גם אנשים שפשוט יצטרפו לסדר העולמי, ויגידו, רגע, בוא ניתן לדתות להרוג אחת את השנייה, ונצמיח את הסדר העולמי על גבם, ונטען שבעצם הדתות הן פושעות נגד המין האנושי. אבל למעשה הקדוש ברוך הוא צורף אותנו, כפי שאמרתי, צורפים כצורף את הכסף, בחנתים כבחון את הזהב. רצה לומר, בהצהרות הבאות, אבחון את הנשארים, אם יעמדו באמונתם, כי הפחד הגדול שיהיה בארץ ישראל, יגרום להרבה אנשים שהולכים בדרכי טבע לברוח מפה, ישר לסכנה. מי שישאר פה זה אנשים שיחזיקו בהבטחה האלוקית, יחזיקו באמונה, יחזיקו בדברי הנביאים, והאמינו שהקדוש ברוך הוא, הבוטח בהשם חסד וסוב בנו. לבטר דהינון הקטין מעט על ישראל, ואחר שכל אלו הצהרות התעוררו על ישראל, וכל העמים ומלכיהון התעטרון כחדה עליהו, וכל העמים ומלכיהם התייעצו עליהם מיחד, סדר עולמי חדש, כן? אומות המאוחדות. ומתארי כמה גזירים בישים, והתעוררו כמה גזירות רעות. כולו סלקה בעית חדה עליהו. כולם יעלו ויבואו בעצה אחת על ישראל, אומר הזוהר. ויתון אקטה על אקטה, בתרייתא משכחן קמייתא, ויבואו צרות על צרות, עד שהאחרונות משכחות את הראשונות. כדין נתחזה, חד עמודה דאשה, קאים מעילה לטאטא 40 יומים. אז יראה עמוד אחד של אש, שיעמוד מהשמיים עד הארץ 40 יום לעיני כל העולם. וכל אלמין דעלמא חמאן לה, וכל העמים שבעולם יראו אותו. שימו לב, בהאוזימנה יתאר מלכה משיחה. בזמן ההוא התעורר מלך המשיח, לנפקה מגו גינתא דעדן. באותו הזמן התעורר מלך המשיח לצאת מגן עדן. מההו אתר דאיקרי קן הציפור. טוב, לא ניגע בזה, יש מקום איפשהו בשמי שמיה שנקרא קן הציפור, במקום ההוא שנקרא קן הציפור, ויתאר בערעה דגליל. מלך המשיח
מתגלה בגליל. אולי נסביר את זה טיפה יותר במדויק כדי שאנחנו נחדד את זה. העמוד של אש שיראה 40 יום לעיני כל העולם, מהשמיים לארץ, משם יורדת נשמתו של מלך המשיח, שעד לאותו רגע הוא לא ידע שהוא מלך המשיח. ורק באותו רגע הנשמה הזאת יורדת מקן הציפור ומתלבשת על אדם שנמצא בעולם הזה. והתעורר והתגלה בארץ הגליל. והאו יומא דאיפוק לתמן יתרגז כל עלמה. וביום ההוא שמשיח יצא לשם יתרעש כל העולם. וכל בני העלמה מתחבאים גו מארתי ותנרי. ולא יחשבו להשתזבה. וכל בני העולם, כשהם יראו את העמוד הזה, ומעשה מלך המשיח יתגלה בגליל, הם יתחבאו במערות צורים ונקיקי סלעים. גם המאפיה תיכנס לתוך המקלטים שלהם שהם בנו לעצמם. לא רק בחוץ לארץ, לא רק באמריקה, עם כניסה ממיזורי ומעוד כמה מקומות אחרים שהם מצאו להם להיכנס למקלטים התת-קרקעיים, כשהם באו ורימו את אוכלוסיית ארצות הברית והשקו ב$50 מיליארד בשנה, וטענו שהם עושים פרויקט להגיע לחלל של נאסא. בינתיים לקחו את הכספים הללו ובנו מקלטים תת-קרקעיים לאותם ימים. וחתמו חוזה עם הוליווד ועם דיסני ונתנו לציבור לאכול קש, כאילו סוף סוף צריך לתת להם משהו. מה נותנים לציבור עבור התמורה הגדולה הזאת, עבור הכספים? אז בדרך של מרמה אפשר לומר שמה שהם עשו זה פשוט מכרו להם הסרט היקר ביותר בעולם, הייתי בתי הזיה הגדולה ביותר בעולם, ועם הכספים הללו הם השתמשו כדי לבנות את המרתפים התת-קרקעיים שלהם כדי להימלט. אז לשם הם ימלטו. כן? אני רק יאמר ש... כן? וכל בני העולם, אולי כדי לחדד את זה אני רק אומר עוד פרט אחד קטן שלא אמרתי. 1955 בוש האבא לקח נאצים כפשוטו, לא נאצים, שהיה צריך להביא אותם, להסגיר אותם, ולהביא אותם למשפטי נירנברג לפני כן, ולא הובאו למשפט העמים על הפשעים בשואת אירופה. ומה שקרה זה שהוא לקח אותם, חלקם היה להם ידע רקטי, הם היו גרמנים שהתעסקו לראשונה, לפני כל צבא אחר עם רקטות, וכן בריגול. ובוש האבא, שלא היה אז נשיא, אבל היו לו עסקי נפט עם היטלר, הוא היה עדיין אישיות חשובה בארצות הברית, הוא לקח אותם והביא אותם, שינה להם את השמות במבצע שנקרא פפר קליפ ב-1955, והם אותם שיסדו את נאסא ואת ה-CIA. אז אתם יכולים להבין שגם אם גרמניה נוצחה מיליטנטית, היא עדיין לא נוצחה קונספטואלית, והסדר העולמי שדיבר עליו היטלר הפך להיות סדר עולמי חדש עם שינוי ורסיה. במקום תורת הגזע של היטלר, שהגזע הארי הוא הגזע השליט והגזע הנחיתי זה הגזע היהודי ועוד גזעים אחרים שצריך לדלל אותם, אז פה הדילול השתנה. אנשי ההון והשלטון והטייקונים ואנשים שהוכיחו את עצמם במלחמת ההישרדות, כי הם הרי מאמינים בהישרדות ורק שמוצא אדם מהקוף ודרווין צדק ובעצם מלחמת המינים, אז החזק שורד כמו בג'ונגל, אז הביאו את זה לשדה האנושי. סברו שגם פה בעצם החזקים זה אנשי ההון והשלטון, והנה דלת העם בחרה את מנהיגיהם ואת טובי האנשים שבהם, ואת אותם מדענים חכמים, כי צריך לשמור על החוכמה האנושית לעידן החדש ולעולם החדש שהם רוצים ליצור. הם עדיין לא יודעים שגם לאלוקים יש עולם חדש. סדר עולמי חדש אלוקי, שהוא רוכב על הסדר העולמי החדש שאותם רשעים מנסים להוביל בשליטתם או בשליטת החוצנים ששולטים עליהם. למעשה, כל בני העולם התחבאו, כשמלך הם יראו את העמוד של אש הזה, וכל בני העולם התחבאו בתוך מערות ונקיקי הסלעים, כי לא יחשבו להינצל מחמת. ועל הזמן ההוא כתוב,
ובאו בני אדם להתאמן ולהסתתר במערות צורים ובמחילות עפר מפני פחד אדוני ומהדר גאונו בקומו לארוץ ארץ. פירוש בקומו לשבר את יושבי הארץ. מפרש מפני פחד השם, דא ההוא רגיזו דכל עלמא. זהו הרעש והרעדה שיהיה בכל העולם. אגב, רק כדי באמת לחדד את הדברים, דעו לכם שאותם אנשי סדר עולמי שיכנסו לתוך אותם מקלטים שלהם, לפחות חלקם שם תהיה קבורתם. הרי יהיה רעש גדול ויהיו גם רעידות אדמה, והלבה רותחת מתחת לפני כדור הארץ, פשוט מתחת לארץ, תבקע ותציף את המקלטים שלהם, ושם תהיה קבורתם. בור קרא ויחפרהו, יפול בשחת יפעל. כפי שאמרתי, האו רגיזו דכל עלמא, זהו הרעש והרעדה שיהיה בכל העולם מפני פחד התעוררות מידת הגבורה ומהדר גאונו, זה המשיח, מחמד גדולתו ורומותו של מלך המשיח, בקומו לארוץ הארץ. אני רק עוד דבר אחד, רוצה לומר לכם שתדעו שכשמלך המשיח מגיע, הרי מדובר על טכנולוגיה מתקדמת שתופעל נגדו של אותם אנשי סדר עולמי. אנשי סדר עולמי הם כנראה יש להם את הסודות שלהם, והסודות שלהם כנראה הם לא פשוטים. מדובר על אנשים מאוד חכמים להרשיע, וכנראה שמבחינה טכנולוגית הם מתקדמים מאיתנו לפחות באיזה 500 שנה, יש מי שטוען אפילו יותר, אבל לפחות 500 שנה. אנחנו צריכים להבין שמה שיקרה זה שאלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר, המה קראו ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד. אנחנו לא נלחמים, משיח בן דוד לא ילחם בטכנולוגיה מתקדמת, באמצעות טכנולוגיה מתקדמת, זאת לא השיטה שלו. דרכו של מלך המשיח היא שונה לחלוטין. הוא משתמש בשם השם המפורש. לא זה שאתם מכירים, אלא פשוט מאוד, יש לו את הסודות שלו, יש בכל דור יש אחד שיודע את שם השם המפורש, המלא, ואין דור, לא אלמן ישראל, אין דור שאין נשק אטומי רוחני בנשמת כנסת ישראל, שאם יינתן רשות, אז יצאו אותם למדבר צדיקים שבזכותם עומד העולם, עם משיח בן דוד בראשם, וינטרלו את העולם. אין דור כזה. פשוט אין דור כזה שאין למדבר צדיקים, אין דור כזה שאין אחד פוטנציאלי להיות משיח שעומד בראש עולם מדבר. פשוט לא ניתנת לו רשות מן השמיים, כי לא הגיע זמן הגאולה, ואין לו רשות לפעול. אבל ברגע שתינתן רשות, ברגע שיגיע הזמן, ברגע שמלך המשיח מגיע, כן, אז כל העולם יראה. הוא יראה את העמוד של אש, הוא יראה שיורד מהשמיים לארץ, ועם אותה נשמה, נשמת משיח יורדת ומתלבשת על אדם הראוי לכך, הוא הופך להיות מלך, מתגלה בגליל, וכד יקום והתגלה בארד הגליל, כשהמשיח יקום מתגלה בארץ הגליל, ואמר הטעם ששם הוא התגלה המשיח בתחילה, מאיזו סיבה מתגלה דווקא בגליל? בגין דאי הוא אתר קדמה דהתחרבה בהר קדישה, מכיוון שלפי שזה המקום הראשון שנחרב בארץ הקדושה, בארץ ישראל. מתי? כי משם מגלה נבוכדנצר מלך בבל, סנחריב, מגלה את 10 השבטים. מכיוון שמשם גלו השבטים, ומשם הגליל חרב תחילה, אז מנקודת החורבן שם מתחילה הגאולה, נקודת הצמיחה. שימו לב, כשלוקחים זרע וטומנים אותו באדמה ומשקים אותו, אז הוא נרכב, ונרכב, ונרכב ונרכב. וככל שמשקים אותו יותר, הוא עדיין נרכב יותר, וזה נראה כאילו הוא מגיע לאפיסת כוחו. באיזשהו שלב הוא נבקע לשניים, ואז כשנראה שהוא הגיע לאפס כוח, שם הוא מנביט. למעשה, תמיד מעת שרי ליעקב ממנה יבשע, ותמיד כדי להפך את הקערה על פיה, כדי להפך את ההיסטוריה, מירידה והשמדה עצמית, לשינוי זווית של כל ההיסטוריה לגאולה, אז זה מתחיל מנקודת החורבן, והנקודת החורבן הראשונה
הייתה עוד הרבה לפני בית ראשון, בית שני וגלות 70 שנה ובית ראשון, פשוט גלות 10 השבטים. ובגין כך התגלית המן קדמה לכל אתר, לפיכך התגלה שם תחילה לכל שאר המקומות, ומתמן יתאר קרבין לכל עלמה, ומשם, מהגליל, יעורר מלחמות על כל העולם. כן? משם הוא מעורר מלחמות. לבטא 40 יומים, כן? ואחר 40 יום, אנחנו רואים שהעמוד הזה נמצא בין שמיים וארץ, 40 יום, עומד כך לפני כל מלכי העולם. בעמוד היקום מהראה לשמיה, שאותו עמוד יקום מהשמיים לארץ במשך 40 יום, כן, מה יקרה הלאה? זה יהיה לעיניהם של כל העולם. המשיח יתגלה, ואז המשיח יתגלה, רצה לומר, תתגלה נשמתו, כפי שאמרתי בתחילה, תתגלה נשמתו מתוך העמוד של אש. דבר ראשון, העמוד הזה עומד בין שמיים וארץ 40 יום. בתום 40 יום, נשמת המשיח יורדת מאותו עמוד ומתלבשת באותו אדם, שאז הוא יכיר בעצמו. כפי שמתרגם גם המתוק מדבש, מארמית לעברית, ואז המשיח יתגלה, רצה לומר, תתגלה נשמתו מתוך העמוד אש, שאז יכיר בעצמו שהוא משיח כנאמר לעיל. למה זה מאוד חשוב לנו? כי שימו לב, היום הרבה אנשים אומרים, הנה המשיח פה, המשיח כאן, המשיח כאן. רבותיי, זה שטויות. והסיבה היא כיוון שהזוהר מסביר לנו מתי המשיח ידע שהוא המשיח. הוא ידע אך ורק שהעמוד האש עומד משמיים לארץ, וכל עיני העולם נשואות אליו, ורואים את זה ונכנסים לפחד נורא, ואז אחרי 40 יום שהוא עומד בין שמיים וארץ, יורדת נשמתו של מלך המשיח באותו עמוד של אש, והיא מתלבשת על האדם הראוי, ואז נודע לו, ורק אז נודע לו שהוא המשיח. אז יקום מסתר מזרח חד כוכבה, אז יעלה מצד מזרח כוכב אחד, אבל לפי שאתם ראיתם, הוא עולה מצד מזרח, אבל הוא מגיע לאמצע הרקיע, כי אתם כבר קראתם את עמק המלך, וכבר ראיתם שעמק המלך מסביר שהוא מתמקם במרכז הרקיע. אבל איך הוא מתמקם במרכז הרקיע? הוא עולה ממזרח. כן? יעלה מצד מזרח כוכב אחד, והנה כוכב זה רומז על מלך המשיח, שיעלה מן המזרח. רבותיי, שימו לב, הנקודה היא כך, צריך להבין שמלך המשיח הוא אדם, אבל הנשמה שלו יורדת באותו עמוד, אבל יש לו גם כוכב בשמיים. והכוכב הזה, זה כוכב שכבר עכשיו אתם יכולים לראות שמדברים עליו בעולם, כבר עכשיו, אי הוא לא חזי, מזל לחזי, הם לא רואים, אבל המזל שלהם רואה שהכוכב הזה הוא נגדם. הם רואים שהכוכב הזה, כן, עתיד להיפרע מהם, והוא בעצם יהיה נקודת הפאנצ'ליין, שבסופו של דבר יחריב את כל הממלכה שהם רוצים לבנות. זה בעצם מזל של מלך המשיח ברקיע. יעלה מן המזרח, כן, אז שימו לב, יעלה מצד מזרח כוכב אחד, והנה כוכב זה רומז על מלך המשיח שיעלה מן המזרח, כמו שכתוב, דרך כוכב מיעקב, כפי שהקראתי לפני כן בפרשת בלק, שבלעם אומר, דרך כוכב מיעקב. וכבר קם שבט שהוא העמוד מישראל, כן? אותו שבט זה בעצם אותו עמוד שהוא יעמוד מישראל. מלהת בכל גוונין, שיהיה מלהט בכל הגוונים. רצה לומר שיהיה כולל כל הספירות וכל הפעולות. צריך להבין. קדוש ברוך הוא ברא את העולם ב10 מאמרות. יש פסוק שאומר, כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. כמה אצבעות יש לנו? 10 אצבעות, ידיים. אז זה המשל. אבל הנמשל, אנחנו נבראנו בצלם אלוקים, כדי שנוכל להבין את הנמשל. הקדוש ברוך הוא ברא ב10 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות,
10 ספירות, 10 מאמרות, 10 הדיברות, 10 מכות במצרים, הסוד העשרוני של התנ"ך. כן, 10 דורות מאדם הראשונות נוח, 10 דורות מנוח עד אברהם אבינו, 10 ניסיונות מתנסי אברהם אבינו, 10 ניסיונות מתנסים בני ישראל במדבר, 10 ניסים במקדש, דוד המלך עם נבל בעל 10 מטרים, מכוון כנגד 10 הספירות כדי שתצלח עליו רוח הקודש. כאן משיח בן דוד, הוא בא עם כללות כל הפעולות, שכביכול 10 ספירות זה מה שהקדוש ברוך הוא, דרכם הקדוש ברוך הוא פועל בעולם. הוא בא מכוח כל 10 ספירות. יש לו את כל הברכה וכל השפע של כל הגוונים, של כל סוגי הפעולות האלוקיות שיכול לפעול בעולם. ו7 כוכבים אחרנין סנחרן לאהו כוכבה. שימו לב, ישנם 7 כוכבים שמסובבים את הכוכב הזה. זה קונסטלציה של כוכבים. וכוכב יעקב באמצע, 7 כוכבים סביבו. הכוכבים הללו נלחמים בו. 7 כוכבים הללו הם כוכבים של 70 אומות. ולמעשה אותם 70 אומות, מה שמגלה לנו פה הזוהר, זה שעמלק באחרית הימים יצליח להסיט את אותם 70 אומות שדיברנו עליהם לצידו, לכיוון הכפירה. ולמעשה כבר באחרית הימים זה מגיע למצב שבו כל אומות העולם חוברים יחד כדי להילחם במלך המשיח, או כדי להילחם בעם ישראל. למעשה 7 כוכבים, הקונסטלציה הזאת של כוכב יעקב באמצע ו7 כוכבים שסובבים אותו, הם רומזים על 7 שרי האומות למעלה, שהם הראשים של 70 שרי האומות. לכל אומה יש שר בשמיים, יש 70 אומות באופן כללי, ולכל שר לכל אומה יש שר, זה 70 שרים. השורשים שלהם, של אותם 70 שרים, זה 7 כוכבים. אותם 7 כוכבים, שהם בעצם, כפי שהוא אומר כאן, הם רומזים 7 שרי האומות למעלה, שהם הראשים בין שרי ה-70 אומות, והם הנבחרים מביניהם. והגיחון בקרבה בכל ציטרין, תלת זמנין ביומה, עד 70 יומין. והם יעשו מלחמה מכל הצדדים עם הכוכב 3 פעמים ביום. למה? כנגד 3 תפילות ביום. כי הם באים לנטרל את הכוח הקדושה. ועם ישראל הם למעשה מתפעלים 3 תפילות ביום. הכוכבים הללו תוקפים את הכוכב הזה 3 פעמים ביום, 70 ימים, עד 70 ימים. זאת אומרת, כנגד 70 שרים. ועניין הג' פעמים הם נגד ג' תפילות, וה70 יום כנגד יום לשר, כן? 70 ימים. וכל בני אלמה חמאן וכל בני העולם יראו את זה, וכמובן הם יהיו בבהלה גדולה מאוד. והוא כוכבה. שימו לב גם כמה הזוהר מעריך לדבר על הכוכב. עד שבכלל אנשים באים ואומרים, סליחה, רבנים, אתם אולי בעלי תשובה, ואתם אולי לקחתם את זה מיוטיוב, ואולי אתם לקחתם את זה מכל מיני קונספירטורים, ואולי לקחתם את זה, רבותיי. הספר הזוהר הוא ספר עתיק יומין. הוא נכתב על ידי רבי אבא, והספר הזה היה גנוז 1000 שנים, אבל למעשה הספר נכתב בערך 1800 שנה. והסודות הללו נכתבו עוד הרבה לפני שבכלל אומות העולם התחילו לדבר על הכוכב הזה באחרית הימים, על ניבירו ביוטיוב. והוא כוכבה יגיח בהוא קרבה. והכוכב הזה, כן, אותו הכוכב, דהיינו הכוכב של המשיח, יעשה עמהם מלחמה, אותו כוכב יעקב. בתסין ונורה, בלפידי אש, מצד הגבורות. מלהטין מנצצים לכל איבר, מלהטין ונוצצים לכל איבר, כן, והוא בעצם, ובטש בו, והוא מכה בהם. עד דבלעלון בכל רמסה ורמסה, עד שבולע אותם בכל ערב וערב, כן? כי בלילה אוסף כוחותיו, הוא לא נלחם בלילה. זה זמן החושך, זה זמן של כוחות האופל. הוא לא נלחם בהם בלילה. הוא אוסף את כוחותיו אליו, ואינו עושה מלחמה מפני שהם שולטים בלילה. וביום הפיקלון ובבוקר, שאז מידת החסד גובר,
אז הוא מוציא אותם, את כוחותיו מקרבו, וגיחון קרב על עיניהם בכל עלמה, והם יעשו מלחמה לעיניהם של כל העולם. וכן בכל יום עד 70 יומים, וכן יהיה בכל יום עד 70 יום, כנגד 70 שרי אומות העולם, יום לסע. ולבטר 70 יומים, אחרי אותם 70 ימים, התגניז הוא כוכבה. אחרי אותם 70 יום, הכוכב הזה נגנז, וגם המשיח נגנז, כן? עד תריסר ירחי. והתגנז המשיח י"ב חודשים בסוד העיבור. ושימו לב, אני לא אכנס כאן לכל הסודות של הזוהר, מפרש, אני רק אומר את הדברים הפשוטים, פשטי הזוהר. והתהדר הוא עמודה דאשא כדמקדמין. ושוב פעם אנחנו נראה לעיני כל העולם, יחזור אותו עמוד ההוא כמו מקודם, ובו יתגנז משיח, ובו ייכנס המשיח לתוך העמוד, בהוא עמודה, לא יתחזי, ואותו העמוד לא ייראה, הוא פשוט עולה כמו מעלית השמיימה. ואני אסביר את זה לרגע כדי שאתם תוכלו להבין. שימו לב, בפעם הראשונה כשמתגלה אותו עמוד של אש, יורדת נשמת המשיח, לא גופו, נשמתו יורדת. היא מתלבשת על אדם שנמצא פה ראוי, ואז הוא יודע שהוא המשיח. אחרי כל התהליך שדיברנו, כן, של מלחמת הכוכבים הזאת שאנחנו נראה לעיני כל העולם, שוב פעם יתגלה אותו עמוד, ושוב פעם, ואז המשיח בגופו, כי הוא כבר, נשמת משיח התלבשה בו, הוא עולה בתוך העמוד הזה בגופו השמיימה. ל-12 חודש הסתלקו למשיח בהוא עמודה לגום רקיע. אחר י"ב חודש יעלו את המשיח באותו עמוד לרקיע, כאין שעלה משה לרקיע, והיה שם 40 יום. אז משה רבנו היה לרקיע והיה שם 40 יום, וכך עולה משיח בן דוד באותו עמוד בגופו, הוא עולה כמו משה. גם משה עלה בגופו, הוא לא עלה בנשמתו לבד, לא התנתקה ממנו נשמתו של משה ועלה למרום, אלא בגופו הוא עולה באותו עמוד, ותמן יקבל תוקפה, ושם משיח בן דוד מקבל תוקף של גבורה ועטרת מלכות, וכן, ציינה אוראנה, בנות ציון, והמלך שלמה, בעטרה שהתרה לו עמו ביום חתונתו. אז מביא הזוהר פסוק שהוא מתעטר, אותו המשיח בן דוד מתעטר בכתר מלכות ובגאורה, וכד נחית התחזהו עמודה דאשא כמקדמין לעיני כל ישראל. ופעם שלישית מתראה שוב פעם העמוד, יורד מלך המשיח בעמוד של אש בגופו, מוכתר במלכותו ובגבורתו. וכשירד לארץ יתראה שוב אותו עמוד האש כמקודם לעיניהם של כל העולם. זו פעם שלישית. והתגלה לבתר משיח והתכנסון לגבי עמים סגיעים, ואז כל אומות העולם יתכנסו למלחמה נגדו. ואחר כך התגלה המשיח והתקבצו עליו עמים רבים בסדר עולמי, ויתאר קרבים בכל עלמה, ויעשה מלחמות בכל העולם. מטרתו של מלך המשיח זה לא להיות מלך, הוא נוטל את המלכות מבני אדם שפשעו כשהם מלכו, וכל בני אדם המלכות אינה ראויה להם, ואינה ראויה שתהיה בבני אדם. ופשוט מאוד הוא מוכיח אותם על זה, נוטל מהם את כל המלכויות, והוא לא רוצה לבלוע לעצמו את האור ולהיות המלך. לא זאת כוונתו של מלך המשיח. הוא משעבד מלכויות כדי להחזיר את המלכות לבורא עולם. והשם למלך הכל הארץ, ויאמר השם אחד ושמו אחד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. השם מלך גאות לבש. המלכות ראויה לקדוש ברוך הוא בלבד, איננה ראויה לבני אדם. אתם יכולים לראות מסביב ולראות במשך כל ההיסטוריה מה קרה כשבני אדם מלכו. איך כשהם מלכו, אז פתאום עלה להם אדם לראש, פתאום החליטו לפשוע ולעשות, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אין מלכות שאיננה פושעת ואיננה רוצחת אנשים חפים מפשע כדי לכונן מלכות. עם הרבה סודות והרבה תככים והרבה תכסיסי מלכות והרבה תכסיסי מלחמה והרבה פוליטיקה והרבה רוע. למעשה משיח בן דוד נוטל את כל המלכות מבני האנוש שאיננה ראויה להם, והוא מעביר אותה חזרה לקדוש ברוך הוא. לכן באמת, כפי שכבר הזכרתי באחת מההרצאות שלי, לא כתוב שמלך המשיח יהיה מלך משיח לעולם. כתוב, ודוד עבדי נשיא בתוכם לעולם. אבל
המלך המשיח הוא מלך זמנית כי הוא משעבד מלכויות, אבל הוא נותן לקדוש ברוך הוא את המלכות, והשם הוא מלך לעולם. השם ימלוך לעולם ועד. ובאו זימנה, באותו זמן שמלך המשיח יורד במלכותו ובגבורתו ויבואו אומות עולם להילחם בו עם הטכנולוגיה המתקדמת, הוא ינצח אותם עם חוכמה עילאה, עם חוכמה אלוקית, שהיא more advanced, היא הרבה יותר מתקדמת מהחוכמה של החיצונים שקיבלו האילומינטי מהשדים שהם מתקשרים איתם. כי בסופו של דבר הם מתקשרים עם ברואים כאלה, ברואים אחרים, אבל מלך המשיח מתקשר ומקבל את כתרו ואת מלכותו מהבורא שברא אותם, שברא גם את היצורים האלה וגם את היצורים האחרים וגם את כל ולמעשה האינטליגנציה שלהם תחשב לאפס אפסים לעומת האינטליגנציה האלוקית שיציג מלך המשיח, כי הוא יחזיר את הטילים המתוחכמים שלהם להתפוצץ במקום שיגורם על ידי שם השם המפורש. כל חוכמתם תתבלה, כל הטכנולוגיה וכל הקדמה שמנסו כנגד מלך המשיח לא תצלח, ולמעשה באו זימנה יתאר קודשא בריחו בגבורתי לכל אלמין דעלמא, ובזמן ההוא יתעורר הקדוש ברוך הוא להראות גבורתו לכל העמים בעולם. אני רק כדי מה זה יתעורר הקדוש ברוך הוא להראות גבורתו לכל העמים בעולם? אתם יודעים, יש הבדל בין מלחמה לקרב, וכתוב על אותם ימים שהקדוש ברוך הוא יתגלה וילחם כיום ילחמו ביום קרב. אומר המלבים בזכריה, מה זה כביום קרב? כשאדם, יש הבדל בין מלחמה כשאדם שולח טילים ארוכי טווח, לבין יום קרב שזה קרב פנים אל פנים. פה תהיה התגלות אלוקית. וכאן מדובר על כיום ילחמו ביום קרב. ובזמן הוא יתעורר הקדוש ברוך הוא להראות גבורתו לכל העמים בעולם, ומלכה משיחה יתיידע בכל עלמה, ואז מלך המשיח יהיה נודע בכל העולם. וכל מלכין דעלמה, כל מלכי העולם יתערון להתחברה לאגחה קרבה ב, וכל המלכים שבעולם יתעוררו להתחבר יחד לעשות עמו מלחמה נגד מלך המשיח, כן? לפי שהאומות הן מהגבורה, והגבורה מתעוררת אז, לכן אינם מתבטלות מיד, אלא הן מעוררות את עצמן להתגבר, והקדוש ברוך הוא חפץ בזה, שהם יתגברו בכל כוחם כדי להראות את גבורתו העליונה על גבורתם של כל יצורי אנוש ושל כל הברואים. והקדוש ברוך הוא חפץ בזה להראות גבורתו. ושימו לב, ופה יש כאן משהו מאוד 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 חשוב, וכמה מפריצי יהודאין התהפכו להדרה לגביהו. מה זאת אומרת? וכמה מפריצי ישראל מהערב רב שבישראל התהפכו והשתמדו ויחזרו והתחברו אל הגויים. הם התחברו אל הערב רב. הם התחברו, זה הערב רב, התחברו לשוש קליפת עמלק, והם יבואו להילחם נגד מלך המשיח, וייתון עמהון לאגחה קרבה על מלכת משיחה, ויבואו עמהם לעשות מלחמה על מלך המשיח, כדין יתחשך כל עלמה 15 ימים. בתקופה הזאת בדיוק העולם יחשך ל-15 יום, כן? 15 יום, וסגין מעמד ישראל יהון מתים באור חשוכה. הרבה מישראל, זה כמו מכת החושך שהייתה במצרים, שם היא הייתה אומנם 3 ימים, אבל כאן זה יהיה 15 יום. והרבה מעם ישראל ימותו באותו החושך, ומיתתם תהיה כפרתם, ויקומו בתחייה. אבל הם לא כמו אותם שנזרקו לחוץ, כמו אותם ערב רב שהלכו ונלחמו לצד הסדר העולמי, שאותם אלה אין להם, והיו לדיראון עולם, תולעתם לא תמות, ואישם תכבה, והיו לדיראון עולם. ועל דה כתיב, כי הנה החושך, אותו חושך, והנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומים. והנה יהיו כאן 2 צירופים לישראל. אחד מצער המלחמות, כן? והבית מהפרוצים שישמדו והתהפכו לאויבים. כן? אז הצער הזה של יהיה צער כפול, מצד אחד זה בגלל צער המלחמות שיהיו, אבל זה בעצם כפרה.
כדי לזכך אותנו לעולם חדש ולהכין אותנו לעולם של תחיית המתים, חלק, כן? והבית מהפריצים שהשתמדו והתהפכו לאויבים, שגם זה יהיה צער, והם יבואו להילחם נגד מלך המשיח, ולמעשה אותם אלה, ודאי אין להם חלק לעולם הבא. עד כאן רבי שמעון בר יוחאי בפרשת שמות, כפי שאמרתי, מדף ז' דף ח' עמוד א', ועוד מקום אחר, כותב רבי שמעון, ואומילון קודשא בריחו לאברה מלכו חייבה ימין על מה, על ידה דמשיח לנקמן וקמין דישראל, ונשבע להם הקדוש ברוך הוא לישראל, שהוא יעביר ויבטל את מלכות הרשעה מן העולם על ידי המלך המשיח, וינקום את נקמתם של ישראל. ממי? וכל אינון מאותם שיצרו להם. אבל מי אותם שיצרו להם? יצרו בעצם לכל העולם כולו. הגאולה של כל האנושות כולה, כפי שאמרתי, המסר של עם ישראל, אל תחשבו שהמסר של התנ"ך או המסר של היהדות הוא מסר לאומני. הוא לא רק מסר לאומני, הוא אולי גם מסר לאומני. אבל למעשה הגאולת האנושות כולה היא דרך עם ישראל. היא דרך עם ישראל, דרך משיח בן דוד, דרך עם ישראל, לכל האנושות כולה, מידי כוחות הרשע. הבשורה היא בשורה אוניברסלית. היא לא בשורה פשיסטית לאומנית. היא באה בכלים של דרך יחיד, משיח, דרך כלל ישראל, עם ישראל, אתם עדיינו עם השם וניקל, כי אי אפשר להתחבר אל האלוקות אלא דרך העדים. אתם עדיי, עם ישראל, למדתם במעמד הר סיני, אתם קיבלתם תורה, אתם קראתם איתי ברית במעמד הר סיני, רק דרככם, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, אומר הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע את אומות העולם. ואומילון קודשא בריחו לאברהם מלכו חייבה מן עלמה על ידה דמשיח ולנקמן וקמין דישראל. נשבע להם הקדוש ברוך הוא שהוא יעביר ויבטל את מלכות הרשעה מן העולם על ידי המשיח וינקום את נקמתם של ישראל. יש גם פסוקים מפורשים, כי יום נקם בליבי ושנת גאולי באה, כן, וכו'. פסוקים מפורשים שהקדוש ברוך הוא הולך לנקום, נשבע השם לישראל שהוא הולך לבטל את מלכות הרשעה מן העולם. וכשאנחנו מתפללים בתפילת עמידה, מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותמגר ותכלם ותכלים ותשפילם, תדעו למי אתם מכוונים. אתם מכוונים למלכות רומי, אבל מלכות רומי, בואו תבינו, זה סדר עולמי חדש, זה לא מה שאתם חושבים, זה לא הנצרות כבשה את רומי הפגנית העתיקה, אבל רומי החריב את בית המקדש. לה יש לנו עסק, אנחנו עדיין במלכות אדום, מלכות רומי הרשעה, מלכות הרביעית, כפי שאתם יודעים, בבל, פרס, יוון, רומא, שהחריבה את בית המקדש במחרשות של ברזל, לכן נקראת מלכות הברזל. ואנחנו עדיין בגלות אדום, עדיין מלכות רומי הרשעה, ולכן תדעו שבאמת הסדר העולמי החדש, הם מאמינים בלוסיפר, הם פגנים, הם אליליים, זה לא בהכרח הנצרות. למעשה, כפי שאמרתי, הוותיקן נכבש על ידי האילומינטי. ויש שם החלפת משמרות, מה שנקרא. יש מי שגם טוען שכבר מעיקר הנצרות הייתה, הנצרות הקתולית הייתה אילומינטי, כבר מראשית, אפילו בעצמו, ישו בעצמו היה כזה. אבל גם מי שאומר שזה לא ככה, כל פנים, צריך להבין דבר אחד, רומא נכבשה על ידי הנצרות, וכרגע היא כובשת חזרה את הוותיקן, ובכלל היא רוצה למחוק את כל הדתות האחרות וליצור דת עולמית אחת וממשלה עולמית אחת. כן, אז יש להם כל מיני שיטות איך לעשות את זה ואיך להגיע לזה. בכל עינון, אבל שימו לב, בכל עינון, אז הקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל שהוא יעביר את מלכות הרשעה מן העולם וינקום את נקמתם של ישראל. בכל עינון טבען זמין קודשא בריחו למעבד לעמה. וגם נשבע להם הקדוש ברוך הוא שכל אותם הטובות שהבטיח לישראל שהוא עתיד לעשות לעמו. כן? ואומר הזוהר שהעניין של השבועה שנשבע השם לישראל זה ששוב לא יוכלו המקטרגים לקטרג על ישראל יותר כפי שהיה עד כה.
זה זוהר פרשת שמות. אני להראות לכם זוהר נוסף ששוב פעם בפרשת וירא, דף קי"ט עמוד א', הוא כותב, ומוסיף לומר, מה שיהיה אחר הזמן הזה, ואמר, וחד כוכבה, בסתר מזרח, בצד מזרח, וכוכב אחד מצד מזרח, שהוא כינוי למלך המשיח שיעלה מן המזרח, זה כוכב של מלך המשיח, לפי שמה שכתב, דרך כוכב מיעקב וקם שבט בישראל, פירש התרגום, כד יקום מלכה מיעקב ויתרבה משיחה מישראל. הרי שהמשיח נקרא כוכב, והוא יעלה מן המזרח, שהוא מידת יעקב, ויבלע 7 כוכבים מסתר צפון, ויבלע ויבטל 7 כוכבים מצד צפון, שהם רומזים על 7 שרי אומות למעלה, שהם שורש של 70 אומות, שכולם הם שרים שמאליים, המושרשים מצד צפון, שהוא השמאל. ושלהובה דאשה אוקמה, ושלהבת של אש שחורה, כן, שזה מרמז על מידת הדין הקשה. תהה תליה ברקיע 60 ימים, תהה תלויה ברקיע 60 יום, ואחר כך נדבר על עוד 10 ימים נוספים, סך הכל 60 ימים. ובאותו הכוח תעשה נקמות, וקרבים יתערון מעלמה לסתר צפון, והמלחמות יתעוררו בעולם לצד צפון, דהיינו מכוח מלחמות של השרים השמאליים, שמהם ובהם מסכסכם הקדוש ברוך הוא. לא די שהם יבואו לכם עם כוכב יעקב, כבר מחדש לנו הזוהר שהם גם מסתכסכו בינם לבינם. וטרן מלכים יפלון בינון קרבים. אם אתם זוכרים, כן, הוא כותב כאן ששני מלכים יפלו וימותו באותם המלחמות. צריך להבין מי זה אותם שני מלכים שימותו באותם המלחמות. אבל מי שזוכר את ההרצאה הקודמת שלי וסיפרתי על התוכנית הרשע של אלברט פייק שכתב ב-1898 או 89, לא בדיוק זוכר, את הספר Moral and Dogma של אלברט פייק, הוא כותב כביכול מנבא את העתיד, אבל בעצם מסרטט אותו, והם בעצם פועלים על פיו. זאת התוכנית אב שלהם, זה הבלופרינט שלהם. וכפי שאמרתי, הוא כתב שבהתחלה תהיה מלחמת עולם ראשונה. הוא כותב את הספר שלו לפני מלחמת העולם הראשונה. ומיד אחרי זה יקומו איחוד האומות, שזה, כן, וגם יקום הגוש הקומוניסטי. ואז תהיה מאזן אימה בין הגושים, בין ברית נאט"ו, ברית ורשה, כן, בין הגושים הקומוניסטים והעולם החופשי והמערבי. ומיד אחרי זה תפרוץ מלחמת עולם שנייה. ואז איחוד הלאומים יהפוך להיות האומות המאוחדות, הוא כותב, ותקום מדינה יהודית במזרח התיכון. ואז הוא אומר שבעצם מה שיקרה זה שתפרוץ גם מלחמת עולם שלישית. אבל איך היא תפרוץ? יש תהליכים. קודם כל יהיו הרבה מערבולות סביב דמשק, סביב סוריה. כן? אגב, דמשק בתפחות האותיות זה מקדש. עתידה ירושלים להתפשט עד דמשק. אגב, גם דמשק וגם בכלל סוריה היא אחד מכיבושי דוד המלך. אבל למעשה יהיו וורטסיס, מערבולת של מלחמות סביב, סדר עולמי הרי מנסה כל הזמן לערער את היציבות של כל משטר כדי ליצור ממשלה עולמית, אז הוא רוצה להפיל כל משטר יציב וכל שלטון, כל מדינה. הוא לא רוצה שהמדינות תהיו יציבות, הוא רוצה למוטט אותם, שלא יוכלו לספק לאזרחים שלהם, שלא הוכיח כביכול את כישלונם של המדינות ולמוטט אותם כלכלית וליצור יציבות שלטונית. אז בעצם האנרכיסטים בכל מקום. הוא רוצה בעצם בסופו של דבר ליצור את המערבולת הזאת סביב דמשק, ומשם להעביר את הוורטסיס, את המערבולת הזאת, האי הציבות הזאת לירושלים, שנאמר, ושמתי את ירושלים סף, אני אומר את זה, אני כבר מוסיף מסחריה, זה תואם, זאת הכוונה שלהם, אז הם פועלים לפי זה. אז הקדוש ברוך הוא שם להם ג'וק בראש, כי לב שרים ביד השם ולמלכים ביד השם, הוא מוביל אותם לסופם ולקיצם כדי ליפול על אדמת ישראל. כפי שכתוב בזכריה, אז פשוט הם יבואו, זאת ירושלים ספרה לכל האומות, הם יבואו לירושלים, לצבוע לירושלים.
אני גם ביארתי שיש 3 פתחים לגיהנום, אחד מהם במדבר, קורח ועדתו, משה אמת ותורתו אמת, האדמה פתחה את פיה, איך אומר משה רבנו אומר לקורח ועדתו, אם בריאה חדשה יברא השם, אז השם שלחני, כן, אז תדעו שלא מליבי, לא מליבי אני עושה את זה. אז האדמה פתחה את פיה ובלעה את קורח ועדתו במדבר. והפתח השני זה בים. אנחנו יודעים לפי המדרש שזה מדובר על 4,000 מייל מארץ ישראל, שזה בעצם משולש ברמודה. מי שינסה למדוד את הדברים, הוא יוצא כבר מצר הג'יברלטר, החוצה מהים התיכון לכיוון משולש ברמודה. והפתח השלישי זה גיא בן הינום, זה בעצם המקום שבו עבדו מלכי ישראל הרשעים ומלכי עבדי עבודה זרה, עבדו שם את הבעל וגיא בן הינום, זה פתח לגיהנום בירושלים. למעשה, 2 מלאכים, הם עתידים, בסופו של דבר אומר אלברט פייק, הם יבואו אומות העולם, כאילו, יצבוע לירושלים, אבל מה שיקרה זה שהדתות יסתכסכו ביניהם, האסלאם והנצרות. ואיך אומר אלברט פייק, אנחנו ניתן להם להסתכסך ולהילחם אחד בשני, כי כל אחד מהם רוצה את ירושלים הקדושה לעצמו. ואנחנו הדת השלישית, את השלישית, האוויר באש וצרפתים כי יצרוף את הכסף, אנחנו נראה את הטלטלה הזאת בין האסלאם לנצרות לאסלאם, אבל שימו לב, אבל הנקודה היא שהם ישפכו את דמם אחד של אדמת ישראל, כי אנחנו יסכסך אותם. וזה מה שכתוב, וטרן מלכים יפלון בעינון קרבין, ו2 מלכים יפלו וימותו באותן המלחמות. אבל הסדר העולמי רוצה בסופו של דבר לבוא ולהאשים את אותם דתות שהם עושים פשעים נגד האנושות והם גורמים לשפיכות דמים, וכביכול לבוא כפתרון של שלום וליצור את הסדר העולמי כאן בירושלים ולמלוך. מבחינת אנא אמלוך. ויזדווגון כולו מאיה על ברטה דיעקב לאידחי עלי מעלמה, ואחר כך יתחברו כל העמים ויעשו עצת שלום ביניהם לקום על ביתו של יעקב שכנסת ישראל לדחותה מן העולם, וירצו להשמיד את ישראל. עלהו זימנה כתיב, ועל אותו הזמן כתוב, ועת צרה היא ליעקב, אבל לא יבואו לשבר. הם לא יצליחו בעצם להשלים את משימתם. הם לא יצליחו כאן, הם הצליחו לסכסך את הדתות האחרות, הם הצליחו להפיל את 2 המלכים, אבל למעשה כשהם יבואו בסופו של דבר כביכול בהצעת שלום ולומר, להקים את הסדר העולמי וירושלים, כאן כדי לשבור את הדת היהודית ולהשמיד את ישראל, כאן הם לא יצליחו. באו זימנה, על אותו הזמן כתוב, ועת צרה היא ליעקב, אבל ממנה יבשע. אבל לא יבואו לשבר, אלא הוא ממנה יבשע, שאחר כך תהיה הגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן. אני רוצה רק להדגיש אולי כמה דברים שלא הדגשתי מספיק. כשאני אומר שהסדר העולמי קשור לחוצנים, חיצונים, ואנשים שואלים אותי, רגע, אתה איש, אתה אדם דתי, על מה אתה מדבר בדיוק? מה, יש חוצנים, יש חיצונים? רבותיי, הזוהר בעצמו מדבר על 7 ארצות מתחת לאדמה. הוא מדבר על כך שהאדם הראשון, אחרי שהוא חטא, כן, הקדוש ברוך הוא גירש אותו מהתבל, מהמפלס שבו אנחנו נמצאים פה, לארץ, שזה המפלס השביעי למטה. ושם, האדם הראשון, זה מידת הדין. שם יש חושך ולהט החרב המתהפכת ומזיקים, ופשוט מאוד האדם הראשון נבהל ועשה מיד תשובה. והעלה אותו הקדוש ברוך הוא מארץ לאדמה, שזה עדיין למטה. זה מפלס אחד יותר למעלה. ובאדמה שם, כן, נולדו קין והבל, ורצח קין את הבל, וזה כתוב פסוקים מפורשים, שאומר, כן, אומר קין, כי נע ונע דהה בארץ, כי הקדוש ברוך הוא סלק אותו מהאדמה, מוריד אותו לארץ בגלל החטא שלו, כן, נע ונע, הוא אומר, שסילקת אותי מעל פני האדמה, להיות נע ונע בארץ. ולמעשה קין עושה שם תשובה, ומעלה אותו הקדוש ברוך הוא לארכה, שזה מעל האדמה.
למעשה שם נולדים לאדם הראשון, שהוא מזדווג שם עם יצורים, גם עם חווה, אבל גם עם כביכול נקבות אחרות שנמצאות שם, ונולדים לא כפי שמתאר הזוהר יצורים אחרים שנראים עם עיני טיפה ועם ראש טיפה, ואנחנו קוראים להם הגרייז, אבל האפורים, אבל הם בעצם נמצאים באדמה. ואני לא רוצה להרחיב יתר על המידה ולהמשיך הלאה לתאר לכם, אבל רבותיי, לדברים האלה, קודם כל, דברי רבי שמעון בר יוחאי נאמנים עליי לחלוטין. אחרי שרבי שמעון בר יוחאי אומר שיש יצורים מתחת לאדמה, והם מאוד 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 חכמים, והם מאוד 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 חכמים בחוכמה של העולם הזה, אבל אין להם אמונה, כי הם בעצם יצורים שנוצרו בדרך של חטא, תוצאה של חטא. אז תבינו שהם מדובר כאן בסוג של שדים. ויש שדים מוגלמים. שדים מוגלמים, כן, יש כזה דבר. העולם המודרני קורא לזה חוצנים. מה זה משנה, איך תקראו לזה? שדים מוגלמים. ככה הם נראים. יש כל מיני צורות של יצורים. הזוהר מרבה לתאר אותם, אני לא נכנס לזה. ולמעשה, רק לידיעתכם, אני טיפ-טיפה אתן הרחבה. נכון, מלחמת העולם השנייה הסתיימה. וזה נראה כאילו שגרמניה נוצחה, ואכן, כפי שאמרתי, היא נוצחה מיליטנטית, אבל היא לא נוצחה מיליטנטית. אמרתי, קונספטואלית היא לא נוצחה, אבל מיליטנטית היא נוצחה, אבל זה, עוד פעם, גם כן לא, אני לא חותם על זה 100% שהיא נוצחה, זה היסטוריה שאתם מכירים, היסטוריה שסיפרו לכם. ההיסטוריה האמיתית, שגם נעלמה מרוב הציבור, נמשכת. מלחמת העולם השנייה אומנם מסתיימת ב-1945, וב-1946 משפטי נירנברג, אבל ב-1947 אחד מהגנרלים, שזה אדמירל ריצ'רד בירד, הוא אדמירל בחיל האוויר האמריקאי, באיירפורס, טס מעל אנטארקטיקה. והוא, תוך כדי טיסה, הוא רואה באנטארקטיקה, בתוך השלג האינסופי, בונקר שנראה בצורה של קווסטיקה, שנראה בצורה של צלב קרס. הוא מבין שהגרמנים נמצאים באנטארקטיקה והם השיגו את האמריקאים להגיע לאנטארקטיקה, והם עדיין נמצאים שם. הוא בא ומדווח לנשיא ארצות הברית ששולח אותו למבצע חיסול של הגרמנים. הוא לוקח איתו כוח צבא מאוד גדול, כ-5,000 חיילים, הוא לוקח איתו ספינת מלחמה, הוא לוקח איתו מטוסים, לוקח איתו צוללות, ולמעשה הוא לא מספר את האמת לעם האמריקאי. יש רעיון איתו, אפשר לראות את הרעיון איתו עם אדמירל ריצ'רד בירד, ישן מאוד, משנת 1947, כשהוא עומד, זה שחור לבן, מאוד ישן, אבל זה עדיין מופיע ביוטיוב, אפשר לראות את זה, והוא מדבר אל הקהל האמריקאי ואומר להם שהם הולכים לעשות אקספדישן, שזה בעצם לקחת את הצבא האמריקאי לתנאי שלג, וכביכול רוצים לראות בתנאי שלג איך הצבא האמריקאי עומד בתנאי שלג. זה סוג של אימון וסוג של גם כן לחקור את אנטארקטיקה ואת האוצרות טבע שבה, לטובת העם האמריקאי. ולמעשה זה היה סיפור כיסוי, כי המטרה הייתה ללכת ולחסל את הגרמנים שעדיין נמצאים באנטארקטיקה. כשאדמירל ריצ'רד בירד הגיע לאנטארקטיקה, הוא כותב ביומנים שלו את כל ההמשך. הוא גם מתאבד אחר כך. ומה שהוא כותב ביומנים שלו, והעדויות שיש לנו מאותה מלחמה שנערכה באנטארקטיקה, היא שהגרמנים עצמם הגיעו כבר לטכנולוגיה מאוד מאוד מתקדמת. הם הגיעו למצב שבו כבר ב-1945 הם יצרו את הפרוטוטייפ, הם יצרו את הצלחת המעופפת הראשונה, שהיטלר גם כן עסק בטכנולוגיה מתקדמת וניסה כצבא יחסית קטן, צבא גרמניה, לנצח את הצבאות הגדולים של רוסיה ואמריקה על ידי איכות ולא על ידי כמות. הוא הבין שהוא לא יוכל לנצח כמותית את הצבאות הגדולים ממנו. לכן הוא ניסה ליצור צבא איכות. והוא חיפש כל הזמן טכנולוגיה מתקדמת
אבל יותר מזה גם הכניס מדיומים ומיסטיקנים לתוך הצבא שלו. הוא הקים איזושהי יחידה מיוחדת, יחידת מיסטיקה מיוחדת בתוך הצבא שלו. אני לא אכנס לכל השמות כי לא כולם זוכרים הכל, אבל בסופו של דבר זה היה הרעיון. ומה שקרה זה שהוא חיפש כל הזמן, הגרמנים יש להם את האמונות, את סט האמונות שלהם ואת המסורות שלהם. למעשה רק שתדעו שהיטלר נחשב, יימח שמו שם זכרו, נחשב לנביא, איזה מנהיג דתי בסופו של דבר של גרמניה באותם שנים. הוא סבר שהייתה בעבר הרחוק ציוויליזציה שנקראת אטלנטיס, ושהיא הייתה יותר מתקדמת מהציוויליזציה שלנו, והוא חיפש אותה כדי לקחת ממנה טכנולוגיה מתקדמת כדי לנצח את צבאות העולם וליצור סדר עולמי. כמו קרא לזה, לא סדר עולמי חדש, כפי שיצר המערב אחרי מלחמת העולם השנייה, אלא סדר עולמי, שבו גרמניה שולטת על כל העולם. ולמעשה מה שקרה זה הייתה איזושהי צלחת מעופפת שהתרסקה. עוד הרבה לפני רוזוולט, והרבה לפני שהתרסקה צלחת מעופפת ב-1947, כשהאמריקאים עשו ניסוי בניו מקסיקו, ניסוי גרעיני, ונפלה איזושהי צלחת מעופפת, והאמריקאים הסתירו את זה כסוד מדינה, והעבירו את זה לאריה 51 לחקירות, והביאו גם את הגופות של אותם, וכן, לא, יש שם כל מיני ויכוחים, סוד מדינה, לא סוד מדינה, וכל הזמן האמריקאים דנים בסוגיה הזאת, מה האמת ומה פיקשן, אבל למעשה היום אנחנו יודעים שיש לנו מספיק עדויות לומר שמדובר כאן באירוע שאכן התרחש, אבל הרבה לפני כן התרסקה צלחת מעופפת ב-1936 בגרמניה. הגרמנים, היטלר נתן הוראה, הוא עלה ב-1933 לשלטון, הוא נתן הוראה להכניס את הצלחת המעופפת הזאת שהתרסקה בגרמניה למחסנים ולחקור את הטכנולוגיה המתקדמת. אגב, הרבה מאוד מהטכנולוגיה שיש לנו היום, כמו סיבים אופטיים וכל מיני כאלה דברים, באים מהמקומות האלה. הם לא באים מהמצאה אנושית, הם באים מחקירה של טכנולוגיה שהגיעה בדרכים מהסוג הזה, כפי שאני מספר לכם, ובסופו של דבר היום הם נמצאים בשימוש, אתם משתמשים בזה היום. למעשה, צלחת המעופפת הזאת, כשהיא נפתחה, נמצאו שם כל מיני יצורים מוזרים שלא נראו לפני כן, וחלקם היו גוססים, חלקם היו במצב קשה, ובסופו של דבר אחרי ניסיון לתקשר איתם על ידי מדיומים וכל מיני מיסטיקנים למיניהם, הייתה איזו אישה שהיטלר ידעה לתקשר, היו לה כוחות טלפתיים מיוחדים, והצליחה לתקשר עם היצורים האלה, והיא הצליחה לתקשר עם בסיס האם של אותם יצורים באנטארקטיקה. היטלר הגיע לפגישה שנקבעה לו באנטארקטיקה, ושם יש בור פנימה אל תוך הארץ. אדמירל ריצ'רד בירד מספר לפני שאני אומר את זה כך, היטלר כשהגיע לשם פגש אותם יצורים שנמצאים שם, נמצאים מתוך האדמה, ובתוך הבור, הפתח הזה שיש באנטארקטיקה, והוא התחיל לחקור את אנטארקטיקה. הוא היה הראשון שהתחיל לחקור את אנטארקטיקה. הוא למעשה יצר קדח בקילומטר וחצי בעומק השלג האינסופי של אנטארקטיקה, וגילה שם שבעצם הייתה ציוויליזציה, ארכיאולוגיה גדולה וציוויליזציה, שהוא סבר שזה בעצם אטלנטיס, שכוסתה בשלג כנראה על מאורעות שהראו בהיסטוריה, אולי מיד אחרי המבול, והציוויליזציה הזאת נמחקה. הוא מצא עדויות לכך שהיו להם כל מיני non-gravity flying object, כל מיני צלחות מעופפות וכו', אבל למעשה הוא כבר חבר ליצורים שבאמת היו כבר טכנולוגיים מאוד, ויש להם כל מיני טכנולוגיות מתקדמת שלנו אין. וכך גרמניה התקדמה מאוד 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 מבחינה טכנולוגית. אגב, היטלר רצה לחדש ימיו כקדם ולהחזיר עטרה ליושנה, כי הוא סבור שמי ששלט באטלנטיס היה גזע הארי, והוא לקח כ-100,000 ילדים וילדות והעביר אותם לאנטארקטיקה כדי לחדש ימיו כקדם וליצור את ברלין החדשה שם מתחת לאדמה, ואיפשהו ליצור ציוויליזציה שם, איפשהו בתוך הבור הזה. גם העביר לשם מדענים מגרמניה. כשהאמריקאים כבשו את גרמניה הם לא מצאו את אותם מדענים שהם חיפשו,
פשוט לא היו בבתים, הם פשוט הובאו על ידי בפרויקט של היטלר, העבירו אותם לאנטארקטיקה כדי לחבור לאותם מצויים ללמוד מהם טכנולוגיה מתקדמת. הצבא של אדמירל ריצ'רד בירד חוסל במספר שעות. אדמירל ריצ'רד בירד ראה איך הצבא שלו מחוסל על ידי צלחות מעופפות שיצאו מתוך השלג, מטכנולוגיה מתקדמת שהוא לא הכיר, והוא טען שלא ניתן לנצח אותה. הוא בעצמו, המטוס שלו השתנק, המטוסים השתנקו, והוא קיבל הודעה בקשר, אדמירל ריצ'רד בירד, אתה בידיים טובות, בעוד 1.5 דקות אנחנו מנחיתים אותך בתוך הבור, וכך הוא הונחת בתוך הבור, הוא בעצמו מעיד על כך שהוא הורד עם המטוס שלו פנימה לתוך פתח באדמה שקיים באנטארקטיקה. הוא ירד שם בתוך איזושהי מעליות עם שני נורדים שליוו אותו, נראים גרמנים בהירים גבוהים, ושם הובהר לו שהעביר מסר לנשיא ארצות הברית שהם נמצאים שם, והניסוי הגרעיני שהם עשו לא מצא חן ביניהם, זה הפריע להם פה למטה, ושהאיום הבא לארצות הברית הוא משם. אדמירל ריצ'רד בירד חזרה לארצות הברית, הוא נשלח, כי אפשרו לו ללכת כדי להעביר מסר, הוא העביר מסר לנשיא ארצות הברית, ולמעשה הוא התאבד. הוא הבין שלא ניתן לנצח את הגרמנים. למעשה, אמריקה, בשנת 1955, מבצע פפר קליפ, כשבוש, האבא, העביר גרמנים ושינה להם את הזהות שלהם, ונתן להם ג'ובים כדי להקים את ה-CIA ולהקים את נאס"א, שינה להם את הזהות שלא הביאו אותם למשפטים, פושעי מלחמה, והם בעצם הקימו את נאס"א ואת ה-CIA. אני רוצה שאתם תדעו שאמריקה, באיזשהו שלב, איך אומרים באנגלית, if you can't beat them, join them. בסופו של דבר, איפשהו היו גורמים בתוך ארצות הברית שהבינו שבעצם לא ניתן לנצח את הגרמנים, ולמעשה הם חברו לסדר העולמי. שם נמצא הצבא של הסדר העולמי. לכן כשאנחנו אומרים מצפון תיפתח הרעה, לא מתכוונים רק לבבל, מתכוונים לצפון האמיתי, קחו מצפן ותראו, זה, כן? כי יש פתח גם בקוטב הצפוני וגם בקוטב הדרומי. מה שרציתי לומר לכם, זה כפי שאמרתי, עמלק הוא בן בריתו של הנחש, וכפי שאתם מבינים, אתם רואים את זה גם בסיפור הזה. אותם יצורים הם בעצם תוצאה של החטא הקדמון, החטא של אדם הראשון, והחטא של חווה, ואותם יצורים נמצאים מתחת לאדמה. כן, כפי שמספר לנו גם הזוהר. אלא הם חבר היטלר, ובעצם הוא בן בריתם. יש פרופסורים שחוקרים את הנושא הזה וטוענים שבעצם הם נתנו את ההוראה להיטלר להשמיד את היהודים. אז אין לנו ספק שבעצם עמלק חבר לנחש. ואין לנו ספק שבעצם אנחנו בני בריתו של הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני. ואין ספק שהקרב הוא בין עמלק לבין עם ישראל. ראשית גויים עמלק, ועם ישראל ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם, ובסופו של דבר יש 70 אומות בתווך, שהם מצטרפים לסדר העולמי לאט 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 לאט, כי הם מצטרפים לכוח. אבל גם הערב רב שיצא עם עם ישראל מצרים, הוא לא יצא בגלל שהוא האמין בכוחו של הקדוש ברוך הוא. הוא יצא מכיוון שהוא סבר שמשה רבנו מחשף גדול יותר מפרעה, והם הולכים עם הכוח. כערב רב הם תמיד הולכים עם הכוחי ועוצם ידי. אני רק רוצה לסיים ולומר שאנחנו לא צריכים לפחד. אלה מהלכים שהקדוש ברוך הוא מוביל אותם. הקדוש ברוך הוא לא אוהב להפיל את הרשעים מגובה, מדרגה מגובה של סנטימטר. כשהוא מפיל את הרשעים, הוא נותן למורדים להתלכד, והוא נותן למורדים כביכול לנצח, כביכול להיראות כמנצחים. הוא רוצה להפיל אותם מגובה הצוק. ולכן הקדוש ברוך הוא מרים להנחתה. הסדר העולמי החדש יגיע ל9 חודשים שליטה, אבל לא יצליח להפיק את זממו, כי יש קונספירטור, יותר קונספירטור מכל נברא אחר, וזה הבורא בעצמו. תודה רבה על ההאזנה.